והוא יצייר לנו ציורים בשמיים, יעשה אווירובטיקה ויראה לנו דברים מאוד מאוד יפים איך שאפשר לעשות אימונים במטוס. כרגע הוא השלים לולאה, רוק מסביקה לוק ומשיכה כלפי מעלה. עכשיו הוא דוחף קדימה בג'י שלילי ועושה לוק פשוט, אתם רואים? הגלגלים שלו כלפי מעלה ודחיפה עם ג'י שלילי. האברוח כזה. ועכשיו הוא צייר שמיניה, ראיתם? שני עיגולים, תהיה לכם שמיניה עומדת. הנה משיכה נוספת, מתגלגלים, עושים ציורים של בורת ומסתכלים כלפי מטה. בינתיים אומרים טיסן נוסף, זה טיסן מסוג סוחוי, והם עושים במקביל ביחד אווירובטיקה מעבר לעובדה שהם עכשיו בטיסים והם צריכים לשים לב לא להתנגש. המטיס של הטיסן המסתכלל כרגע מלמעלה